כי מה שהורס את המחנה הציוני זה זה שכל יום מגיע הנה מישהו ממפלגת העבודה עם העניינים האישיים שלו איזה עניינים אישיים? איזה עניינים אישיים? איזה עניינים אישיים? יש חוקה למפלגה, גברת ציפי לבני. את במפלגה הזאת אורחת. יש חוקה. 14 חודש אחרי הבחירות. עכשיו את רוצה לכבד את זה. עכשיו זה משפיע על כולנו. גם עליי, גם עליי. כי המפלגה הזאת מתרסקת. זה מפלגה בלי מפלגה. אין מרגלית, כדאי שתקשיב למה שאומרים. מפלגה בלי מנהיות, עם תוקף, היא מפלגה של אנשים שפעת התוקף שלה. מירב, מירב. עכשיו, אתם יכולים כולם.